פתוח, למה בכלל חשוב לנו לדבר גם על מידע פתוח ביום הזה איתכם, עם האנשים שעוסקים יום יום לעשות שינוי בחברה שלנו ולהשפיע. ואני רוצה דווקא לתת איזושהי דוגמה ממשהו שהוא לא פה, כי אתם תראו הרבה מאוד דוגמאות מהסדנה ומהדברים שאנחנו עושים, אבל ככה לקחת איזושהי דוגמה של שימוש במידע מכיוונים אחרים. אז פה יש לנו סיפור של הייתי, שנת 2010, יש שם רעידת אדמה ויודעים שיש אסון נורא ומתחילים לנסות להגיע לאנשים שקבורים תחת ההריסות ושהם כל מיני מקומות שלא דווקא יש קשר איתם. ואנשים, כוחות ההצעה שמנסים להגיע הרבה מאוד פעמים, אין להם מידע, חסר להם מידע איפה ישנם אנשים מצד אחד, וחסר להם מידע הרבה פעמים גם איך להגיע לשם. תכף נדבר על זה. ופה נוצר איזשהו פרויקט מאוד מאוד מעניין, המפה הזאת, זו מפה של שהידי, אני לא אכנס כי אין לנו הרבה זמן על המפה הנהדרת הזאת, אבל הרעיון היה זה שהתחילו לאסוף מתנדבים בכלל בארצות הברית מידע מטוויטים ומכל מיני הודעות, ואחר כך הם גם פרסמו איזשהו מספר אס-אמס שאפשר לשלוח לשם הודעות קריאה לעזרה, לאסוף הרבה מאוד מידע על איפה יש אנשים שקוראים לעזרה ומה הם צריכים, ולשים את זה על מפה, להתחיל לעשות איזשהו מיפוי של הקריאות האלה. ומהר מאוד הסתבר גם שאחת הבעיות זה שהמפה עצמה של פוטופרנס של גוגל היא הייתה בעצם מפה מאוד מאוד חסרה, והרבה מאוד מהנקודות שציינו לא היה את הציון של הדרכים להגיע לשם, ולא היה את הנקודות ציון המדויקות. ואז התחילו גם פה איזשהו פרויקט של קאוטסורסינג שהרבה מאוד מתנדבים מסביב לעולם בעצם התחילו לעשות מיפוי דרך זה שעשו גם שימוש בעצם במידע שהגיע ממקורות ממשלתיים, וגם נעזרו באנשים שנמצאים בארצות הברית אבל שבעצם זוכרים ויודעים איפה מיקום של כל מיני אזורים בפוטופרנס, והתחילו להשלים את התמונה הזאת. כשמה שאנחנו רואים פה זה בעצם איזשהו מין אופס, כן, איזשהו בעצם תמונה של ככה מסמלצים את המיפוי שעשו. ומהר מאוד כוחות ההצלה בעצם התחילו להסתמך על המידע הזה כדי לדעת איך להגיע לאנשים, ומציינים את זה שמאות אנשים ניצלו. בזכות המידע שבעצם הגיע ממתנדבים, מארגונים, מכוחות הצלה ואיזשהו שיתוף שלו ביחד. ואני נותנת את הדוגמה הזאת דווקא כי אנחנו היום נעסוק במידע ממשלתי ואני תכף אדבר עליו, אבל כי אני חושבת שכל מי שנמצא פה הוא פה כי הוא עושה משהו שבו הוא מנסה לשנות את החברה או לעזור לאנשים, ויש אצלו איזשהו מידע מאוד מאוד רלוונטי. ומה שאני רוצה שאנחנו נתחיל עליו גם את החשיבה ואת השיחה, אני מקווה במהלך היום הזה, זה מה אנחנו יכולים לעשות עם המידע הזה, איך אנחנו יכולים להשתמש בו, איך אנחנו יכולים לשתף אותו ולעשות דברים בצורה אולי קצת אחרת או יותר יעילה או חדשנית, או להפיק איזשהו משהו חדש שלא היה לנו לפני כן. בדיוק לפני כמה זמן גם קראתי כתבה מאוד מאוד מעניינת בדיוק בניו יורקר על ארגון שנקרא Crisis Text Line, עוד דוגמה. בעצם ארגון שנותן עזרה לבני נוער במצוקה שהם פונים בטקסט. הם פונים בטקסט ועונים להם בטקסט. כן, עושים איתם את כל השיחות בטקסט, כי ככה בעצם ממילא יותר נוח להם היום לתקשר. עם כל מיני בעיות ומצוקות שיש להם, וזה בעצם אמור להיות איזשהו מין קו חם לקריאות כאלה. ומה שהיה מאוד מעניין בכתבה הזאת, יש פה את הלינק ואני מזמינה אותכם לקרוא, כי היא באמת מרתקת. זה איך ביום הראשון הם עשו המון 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 חשיבה על מה הם עושים עם כל המידע הזה, עם כל הפניות האלה, והם כבר יש להם כל מיני נתונים כמו זה שהם יודעים שפניות שמגיעות בשעה 8 הן נוטות להיות יותר אובדניות, ואלה שבשעה 4 נוגעות יותר לאנשים שאולי לוקחים סמים. זאת אומרת, הם התחילו לעשות כל מיני כאלה, לעשות כל מיני איסוף של מסקנות ולשפר גם איזה מילים הם כבר יודעים לדעת, באיזה ניסוחים ואיזה מילים יש השפעה יותר מיטבית כאשר מי שעונה משתמש בהן. אז זה דוגמה לכך שבעצם משהו שכולנו מכירים, נכון? קו חם לאנשים במצוקה זה משהו שאנחנו
יודעים שיש כאלה דברים, אבל פה משתמשים בזה צורה קצת אחרת, זאת אומרת, מסתכלים גם על, על הפניות עצמן בתור איזשהו מידע, איזשהו נכס שאפשר לעשות בו שימוש, שישפר גם את היכולת מתן מענה, גם את היכולת לנבא אולי איזה דברים עשויים לקרות, לדעת מראש כמה אנשים לשים, ואגב, גם המתנדבים יכולים לעבוד מביתם, כן, כיוון שהם עושים את זה בטקסט, וגם את ההדרכות מקבלים אונליין, זה ארגון מאוד מעניין, אני ממליצה מאוד למי שמתעניין בדברים האלה, ללכת ולקרוא. והנה אנחנו בסדנה לידע ציבורי, מה אנחנו עושים עם מידע? אז אנחנו לוקחים מידע ממשלתי, ואנחנו הופכים אותו לידע ציבורי. ומה זה אומר? זה אומר שמבחינתנו אנחנו לוקחים איזה שהם נתונים גולמיים שהם בפני עצמם לא ברור מה אפשר לעשות איתם, אפשר אולי לקרוא אותם, אבל השאלה היא מה, איזה פעולה הם יכולים להניע, ואנחנו רוצים להפוך אותם לידע, למשהו שמאפשר לנו לעשות איזושהי פעולה. בין אם זה כשאנחנו מסתכלים על הנתונים של הפרוטוקולים של דיונים בוועדות הכנסת, ובין אם זה תקציב המדינה, בין אם זה על, בין אם זה קבצי אקסל שמתעדים תאונות דרכים, ובין אם זה במיפוי של תוכניות בניין עיר. הרעיון הוא שאנחנו לוקחים את המידע הממשלתי שחשוב לנו כל הזמן גם בעבודה מול הממשלה להגיד הוא צריך להיות פתוח, כי הוא שלנו וכי הוא שימושי, כי הוא מעניין אותנו וכי יש לנו מה לעשות איתו, ואנחנו הופכים אותו לידע. הרעיון הוא שאנחנו רוצים שזה יהיה משהו שאפשר לקחת אותו ולצאת איתו לפעולה, לצאת איתו להבנה יותר טובה, לאיזשהו שינוי, ועל זה אנחנו, בזה אנחנו נעסוק היום. אז הנה דוגמה, אם ראינו מקודם מפה, אז גם זו מפה שבעצם לוקחת נתונים מפה מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה על תאונות הדרכים, וזה הפרויקט של Anyway, שאנחנו נראה אותו בתאימות. והוא מראה לנו בעצם איפה יש תאונות, והרעיון הוא שזה יניע אותנו קודם כל לדעת איפה מסוכן, מה קורה ברחוב ליד הבית שלי, מה קורה ברחוב ליד בית הספר של הילדים שלי, וגם לפעולה. אולי פה צריך לעשות איזשהו שינוי אם אנחנו רואים ששוב ושוב הולכי רגל נפגעים. או מפתח התקציב, שיהיה לנו שני בעצם סשנים שיוחדו רק לנושא הזה. כשהרעיון פה זה שיש לנו היום שילוב של מספר מקורות מידע שונים, גם התקציב, גם התקשרויות ממשלה, גם תמיכות, ואנחנו משלמים אותם ביחד כדי באמת לנסות לענות על השאלה, שאנחנו עוד לא מסוגלים להיות עליה במלואה, אבל אנחנו מתקרבים לשם, של איפה הכסף, כן, לאן הוא הולך, לאן הולך הכסף שלנו, מה עושים איתו, מי מקבל אותו. סליחה על הכל שלי. בקיץ וחופה. והנה דוגמה לדברים השונים שאפשר לעשות עם מידע. אוקיי. אז לפני שאני מעבירה את השרביט למיכל, אני רוצה פה באמת לשים את השאלות האלה כשאלות שאני, מעניין אותנו לשמוע מכם, ומעניין אותנו שאתם תחשבו עליהם. באיזה מידע אתם משתמשים? איזה מידע אתם צריכים? בין אם זה מהממשלה או מגופים אחרים. איזה מידע אתם אוספים כחלק מהפעילות שלכם? ומה אתם עושים איתו, ואיזה בעיות המידע היה יכול לפתור, אם אולי הייתם עושים בו איזשהו שימוש או מניפולציה אחר. אני מקווה שהדברים שאנחנו נעשה פה היום גם ייתנו לכם את הכלים להשתמש בידע הציבורי שאנחנו יוצרים. היום אבל גם לעשות חשיבה מה יש אצלנו שאנחנו יכולנו לחלוק, שאנחנו יכולנו להשתמש בו, שאנחנו יכולנו להשתפר איתו. ואני שמחה להזמין את מיכל אסתר, מנכלית ויקימדיה ישראל. לפני זה אני מבקשת, יש לנו פה את רשימת השמות שקיבלנו, אם תוכלו לסמן ליד השם שלכם, בבקשה. אנחנו נורא שמחים לראות אתכם פה, אז אנחנו נעביר את הטופס, ואנחנו נשמח רק שתסובבי ליד השם. מי שלא רשום שיוסיף את השם שלנו, זה יקל עלינו, אחרי זה ליצור איתכם קשר. אז אם שבי, בוקר טוב, מיכל אסתר מויקימדיה ישראל. אם שבי דיברה על המקום בו יש לכם את האפשרות לקבל יותר משאבים וידע ממידע שקיים, אני מבקשת לשלול, לחשוב איתכם ביחד, וזה ההתחלה והמבוא, איך את הידע שיש אצלכם, ויש לכם הרבה ידע, אתם חולקים. לא כל הידע שיש לכם אתם יכולים לחלוק, לחלוק דרך ויקיפדיה, אבל חלק בוודאות כן. אז אנחנו חלק מתנועה בינלאומית, שקוראים לה ויקימדיה, אנחנו פרוסים ברחבי העולם, הקרן יושבת בארצות הברית, יש לנו 288 ויקיפדיות. הויקיפדיה כתובה ב-288 שפות,
ואנחנו עובדים בכל העולם וגם מנסים להגיע למקומות שאין בהם אינטרנט. זה אולי לא נוגע לחיים שלנו פה עכשיו, שכולנו מחוברים לטלפונים, אבל כשאנחנו מדברים על אפריקה, אנחנו מנסים להגיע למקומות שאין בהם אינטרנט ולשכנע את הספקים שקריאה בוויקיפדיה ובמיזמים אחרים תהיה בחינם. או שאנחנו מאפשרים שימוש באופליין של ויקיפדיה, אנחנו שמים אותה על הרדיסק ואנחנו מחלקים אותו ברחבי העולם. אלה פעילויות שאנחנו עושים, כי החזון שלנו, לתי הניתן להשגה, הוא תארו לכם עולם שלכל אדם יש גישה חופשית למכלול הידע האנושי. מכלול הידע האנושי חלקו נמצא אצלכם, ואנחנו רוצים למצוא את הדרך להנגיש אותו לעולם. אז כולנו מכירים את ויקיפדיה, ואלה המיזמים הנוספים שקיימים והם משמעותיים ועוזרים. אלה המיזמים הנוספים הקיימים, אני אציין מיזם אחד שיכול גם לסייע לכם. יש לנו את ויקי שיתוף, 30 מיליון תמונות חופשיות. תשתמשו בהם, תנו את הקרדיט לאנשים. אנחנו רוצים שאתם תתרמו, ואנחנו מאמינים שאתם יכולים לקבל מאחרים. אלה המיזמים הנוספים, חובקים האחיות השונות של ויקיפדיה, ואנחנו מזמינים להשתמש בהם ולתרום אליהם גם. הם קיימים בצורות שונות ובגדלים שונים גם בשפות שונות כמובן. ברחבי העולם יש עמותות כמו ויקימדיה ישראל שפעילות, אני אפתח, שפעילות ועושות פעולות שונות כדי לקדם את הידע בארץ, בארצות שהן פעילות בהן. אנחנו עושים המון המון דברים ולכן אנחנו גם פה כבר שיתוף פעולה עם שבי, עם שבי, והסתה לידי ציבורי מחפשת את המידע שיכולה לקבל בממשלה, אנחנו מחפשים איך הידע הזה, יחד עם הידע שלכם, יכול להשתלב בערכים בויקיפדיה, יכול להשתלב בויקידאטה, יכול להשתלב במקומות שונים. אנחנו עובדים היום באוניברסיטאות ומעודדים סטודנטים לכתוב עבודות יחד עם הפרופסורים שלהם. אנחנו עובדים עם תלמידים מחוננים שהם האנשים היום בארץ שיודעים לכתוב הכי טוב. בתור צעירים, אנחנו עובדים עם ספריות, כי כשהספרייה הלאומית מחזיקה את כתבי הרמב״ם ואת הקוראן העתיק ביותר במדינת ישראל שקיים פה באזור, זה לא שלה, זה של הציבור. והציבור צריך ליהנות ולהשתמש בחומרים האלה בצורה פתוחה. וזה דבר שאנחנו עובדים עליו בנושא הזה. הדוברת הבאה אחריי שבאה היא העוזרת המשמעותית, הפותחת, הפורצת דרך בנושא הזה, בנושא של חקיקה, בשינוי תפיסה. זה הדברים שאנחנו מנסים לעשות כדי לייצר עוד ידע ולעודד גופים לייצר את הידע הזה כחופשי, שמי שירצה, לא הכל צריך לשים בויקיפדיה, אבל אם באתרים שלכם או במקומות אחרים אתם מייצרים ידע חופשי, גופים אחרים יכולים לשאוב אותם וליהנות מהם גם. וזה המקום שלנו מאוד מאוד חשוב להוביל. אבל כן חשוב רגע להגיד משהו על מספרים בויקיפדיה, כי הם מדהימים. זה המספרים. זה האנשים שרשומים שיש להם חשבונות בויקיפדיה. אנחנו מזמינים אתכם לקחת חלק בזה. זה מספר אדיר. זה העמודים שנצפים מדי חודש ברמה העולמית, אמרתי ש-200-280. חצי מיליארד מבקרים. זה כוח. ויקיפדיה היא צומת של השפעה, אנחנו צריכים לדעת איך להשתמש בה. היא לא הבלוג שלנו, היא לא האתר שלנו, אבל היא צומת של השפעה שחשוב לנו להכניס אליה כמה שיותר מידע, עוד פעם, כי אנחנו רוצים שהמידע יהיה זמין לאנשים. המידע האנציקלופדי שמתאים. בקרב קוראי עברית וערבית. רגע, זהו. מה שחשוב לנו להגיד, 60 מיליון עמודים נצפים בארץ, בכל השפות. בערבית, 127 מיליון עמודים נצפים ברחבי העולם. הויקיפדיה בערבית יושב כמעט 400 אלף ערכים, בעברית אנחנו מדברים על כמעט 200 אלף ערכים, נשב השבעים באנגלית, 5 מיליון ערכים עברנו כבר. רק שתבינו לאן יש לנו לשאוף, אין ספק שיש עוד מידע להכניס. זה המידע שהאתר השישי המדורג בישראל, ובסקר שעשינו לפני כשנתיים, רוב הציבור סומך על ויקיפדיה, אבל יש לנו לאן לשפר אותה, והקהילה, ואנחנו רוצים לעודד אתכם לקחת בזה חלק. ואנחנו זקוקים לכם, ולפי זה אנחנו פה, ומזמינים אתכם לקחת חלק במפעל האדיר הזה. עכשיו יש לי הזכות להזמין את דלית קן דרור, רק אנחנו רק נפתח את המחשב, אני עכשיו צריכה, כי המחשב לך נפתח. כן, אבל תמיד יחד אותו, אבל דלית היא מאוניברסיטת חיפה, מארגון Creative Commons, והיא אחת מהדוברות המשמעותיות בישראל והפעילות בישראל בתחום של מידע חופשי. ותודה רבה שבאת. טוב, ואחרי שמציגים אותי ככה, כמו שאמרתי, קודם צריך לפרוש בסיק, כי כל מה שאני אגיד עכשיו רק יוריד מהערך, וקטונתי, המהפכות יוצרים. אם זה היה לנו זמן, הייתי פותחת את זה לדיון, אבל היום יש זכויות יוצרים כמעט בהכל, בתמונות, בבלוגים, אפילו במבחנים שכותבים בבתי הספר, יש גם לכותבי השאלות וגם לכותבי התשובות את הזכויות יוצרים.
החוק שעוסק בארץ בזכות יוצרים, וסליחה אם אני ממהרת, ואם יש לכם שאלה תעצרו אותי, אני מוכנה לענות, הוא נחקק בשנת 2007, נכנס לתוקף בשנת 2008, חוק חדש יחסית, החליף את החוק המנדטורי שהיה אצלנו ב-1911. אני יודעת שהמנדט הבריטי לא היה ב-1911 בארץ, אבל הם הביאו איתם את החוק שהיה. ועד אז, עד 2008, כל הפסיקה, אפילו דברים שקשורים לאינטרנט, שבשנת 1911 באמת חשבו על האינטרנט, הייתה פשוט מאוד לאור החוק מ-1911 על ידי פרשנות. אז בואו נתחיל קודם, במה יש זכויות יוצרים? במה יש זכויות יוצרים? יש זכויות יוצרים, אמרנו כמעט בהכל, אני יוצאת מנקודת הנחה שיש לכם קצת ידע על זכויות יוצרים, ולכן אני לא אכנס עכשיו להרצאה של מהם הקריטריונים ליצירה מוגנת. בואו נצא מנקודת הנחה שבבלוגים יש הגנה, ובכל מקרה, בכל מיני דברים אחרים יש הגנה, אבל ההגנה היא למשך כמה זמן? אתם יודעים? משהו 70 שנה? כתוב, כתוב, אני בודקת שגם קוראים ומישהו יתעורר פה בחדר. 70 שנה ממות היוצר בדרך כלל. בדרך כלל 70 שנה ממות היוצר זה נכון גם לגבי תוכנות. אם יש מתכנת שכותב, אני מאחלת לכל המתכנתים ימים, אריכות ימים, אבל ממותו של המתכנת, 70 שנה צריך למנות על מנת שניתן יהיה לעשות שימוש בתוכנה, אלא אם כן היא תחת רישיונות חופשיים, שזה בטח ידברו עליכם בהמשך. אז 70 שנה ממות היוצר, או אם זה דברים שהם בבעלות ראשונה של המדינה, וכאן זה באמת חשוב, 50 שנה מיום יצירת היצירה, ואם אני לא יודעת מתי יצרו את היצירה. אז מיום הפרסום, אם זה פורסם, כנראה זה נוצר. 50 שנה מיום יצירת היצירה. החוק המגדיר כמה דברים שאין בהם זכויות יוצרים. סעיף 5 וסעיף 6 לחוק זכות יוצרים מ-2007 קובע שזכויות יוצרים לא יחולו על הדברים הבאים. רעיון, תהליך, מושג מתמטי, עובדה או נתון. תארו לכם שעל חדשות היום היה הגנה. אז אם מישהו היה מודיע היום שיהיה מונד חלקית, כל חזאי שהיה רוצה עכשיו להודיע את אותה הודעה, היה צריך לשלם לו תמלוגים. אז על חדשת היום לכשעצמה אין הגנה. על מה יש הגנה? על דרך הביטוי. כלומר, איך אנחנו אומרים את זה, על זה יש הגנה. אז על הדברים האלה אין הגנה, על דרך הביטוי שלהם יש הגנה. סעיף 6 אומר גם, וזה סעיף חשוב, שבתקנות, בחוקים, בדברי הכנסת, בהחלטות שיפוטיות של בית משפט או כל רשות שלטונית, אין הגנה. מה זה אומר? שברגע שהן נכתבות, הן לא מוגנות. וזה חשוב, זה חשוב, אחר כך תראו מיזמים שזה חשוב לזכור את הדברים האלה, וגם אתם, אם אתם רוצים עכשיו לצטט חוק בדברים שלכם, אין על זה הגנה. אפשר לעשות את זה בלי לבקש רשות מאף אחד. יש גם בחוק רשימה ארוכה מאוד של שימושים מותרים. שימושים מותרים, למשל, שימוש אגבים, אתם מצלמים סרט ותוך כדי, במקרה אתם מצלמים גם איזו יצירה מוגנת, כנראה שאתם תהיו מוגנים, ואפשר יהיה לעשות שימוש בסרט בלי מחיקות של אותה יצירה למעשה מוגנת. או למשל, שידור או העתקה של יצירה ממוקמת במקום ציבורי. במילים פשוטות, אם אתם עוברים ברחוב ורואים פסל יפה שממוקם באופן קבוע במקום ציבורי ואתם רוצים לצלם אותו, אז בארץ, ואני מדגישה בארץ, כי בארצות אחרות זה לאו דווקא ככה, בארץ מותר לכם לצלם את זה. לצלם, כן, יש הגנה טובה של שימוש מותר, שמותר לכם לצלם את זה ולעשות אחר כך שימוש בתמונה. יש גם הגנה שהיא מוגנת, מי שרוצה לקרוא את החוק, בסעיף 19 לחוק שימוש הוגן, שיש שם מספר תנאים שצריך לעמוד בהם, אני לא אכנס לאותו שימוש הוגן עכשיו, מסיבה פשוטה. גם אם תשאלו עורכי דין, לפני שאתם עושים שימוש כלשהו, אם השימוש הוא הוגן, אף פעם לא תקבלו תשובה חד משמעית, השימוש הוגן. תקבלו תשובה, 80%, סביר להניח, ולכן אני אומרת, השימושים המותרים הם טובים לנו, אנחנו צריכים לעשות בהם שימוש, הבעיה היא זה הוודאות המשפטית. ובגלל שיש כאן בעיה של וודאות משפטית, נעבור לדבר על הנושא שאנחנו רוצים לדבר באמת, וזה רישיונות פתוחים. Creative Commons. Creative Commons זה ארגון שהוקם ב-2001 בארצות הברית. אנחנו בחיפה, אני שכחתי להגיד שאני מנחה את הקליניקה למשפט וטכנולוגיה בחיפה, אנחנו הסניף המקומי של אותו ארגון בארץ. הארגון הזה קיים בלמעלה מ-50 מדינות בעולם. הרעיון שלו זה למעשה להביא לכך שרק חלק מהזכויות תהיינה שמורות.
מה זאת אומרת חלק מהזכויות שמורות? זה אומר שלנו יש את זכות היוצרים. הרבה פעמים אנחנו לא רוצים לשמור אצלנו את כל זכויות היוצרים. זכויות היוצרים כוללות הרבה זכויות, העתקה, פרסום, ביצוע פומבי, העמדה לרשות הציבור. אתם יודעים מה זה העמדה לרשות הציבור במילים פשוטות? עלה לאינטרנט. יש לנו את הזכות להעלות את הדברים שלנו לאינטרנט, ולאחרים אסור לעשות שימוש בזכות הזו כל עוד אנחנו לא מרשים. אז תארו לעצמכם אומן שרוצה עכשיו לפרוץ. מה הכוונה שלו בזה שהוא מעלה שיר ליוטיוב? למשל, שכמה שיותר אנשים יראו אותו, שכמה שיותר אנשים הוא יגיע לתודעה שלהם. אבל אם הוא יפרסם את אותו שיר ביוטיוב תחת לא יכתוב כלום, אם הוא לא כותב כלום, מה זה אומר? אם הוא לא כותב כלום, בתוכן שהוא מעלה לבלוג, מה זה אומר? שמותר לי להעתיק את הדברים האלה? התשובה היא ממש לא. כל עוד לא כתוב לכם שמותר, אסור. זה ברירת המחדל. ברירת המחדל בחוק אומרת, יש זכות יוצרים, וכל עוד לא מאפשרים לכם לעשות משהו באותה זכות יוצרים, אסור לכם לעשות דברים כלשהם, למעט שימושים מותרים על פי החוק. מה זה אומר? שעכשיו אם אני נכנסת לאתר ורוצה לקחת את אותו שיר ולהעתיק אותו אליי, אני צריכה כבר להתחיל לחשוש שם אני מפרה כאן זכויות יוצרים. אבל אם הוא היה מעלה את אותו שיר, תחת רישיון שאומר לי, תעשי מה שאת רוצה עם השיר הזה, כל עוד תתני לי קרדיט, אני הייתי נהנית מהשיר הזה, מפיצה את זה לכל חבריי, הוא היה נהנה מזה שהחשיפה שלו עולה, וכולנו היינו מרוויחים. אז בואו נדון עכשיו קצת על Creative Commons. אמרנו, מצד אחד יש לנו את כל הזכויות שמורות לבעלים, דרך אגב, הבעלים זה לאו דווקא היוצר המקורי. לאו דווקא זה שכותב הוא זה שהבעלים. למשל, במערכת יחסים של עובד מעביד, למי שייך עוד זכויות היוצרים? למעסיק, בדיוק, למעביד. או למשל, אם אני מזמינה עכשיו יצירה. ברירת החוק הקודמת אמרה שאם אני עכשיו מזמינה יצירה, מה זה אני מזמינה יצירה? אני רוצה שמישהו יבוא ויתן לי שירות כלשהו. אם אני מזמינה את היצירה, משלמת, לא משלמת, אבל אם אני מזמינה את היצירה, ברירת המחדל בחוק הישן, שכבר לא בתוקף, הייתה שמי שהזמין את היצירה בבעלות שלו. בחוק החדש, ברירת המחדל שונה, היוצר נשאר בדרך כלל בעל זכות היוצרים, אלא אם כן, אתם כותבים אחרת בחוזה. מה שאומר שאם נגיד מזמינים אותי להרצאה, וכל עוד לא אמרו אחרת, כל עוד לא נאמר בינינו אחרת, אני בעלת זכות היוצרים בהרצאה, ומי שהזמין אותי, גם אם שילם לי כסף, לא יכול לעשות בהרצאה שימוש מבלי לקבל את אישורי. אז שימו לב, אם אתם מזמינים דברים שאתם רוצים אחר כך לפרסם תחת רישיון פתוח, אתם צריכים להסדיר את הנושא בהסכם מול הספק. אז אמרנו, יצירה מוזמנת, יש אבל חריג אחד קטן בחוק שנשאר לטובת המזמין, ואם אתם עושים אירוע פרטי ומצלמים, הנה, מצלמים אותנו עכשיו, אז אם מצלמים אירוע פרטי, הזכות היא של המזמין. יש בזה היגיון. תארו לכם שעכשיו צלם וחתונה היה לוקח את כל הזכויות אליו בתמונות. אני לא מדברת רגע על הגנת הפרטיות שאולי תיפגע שם, אבל הזכויות היו של הצלם. אלא אם כן, כמו שבחוק עכשיו כתוב, הזכויות הן של המזמין. אז אמרנו, זכות של מזמין היא רק כאשר מדובר בצילום של אירוע פרטי, או דיוקן אישי, תסתכלו בסעיף 35, את מי שזה באמת מעניין. אז אמרנו, מצד אחד יש את כל הזכויות שמורות לבעלים, בעלים, אמרנו הרגע, שהם לאו דווקא היוצר. מצד שני, יש לנו את נחלת הכלל. מה זאת אומרת נחלת הכלל? יצירות שאין עליהן הגנה מלכתחילה. איזה יצירות אין עליהן הגנה מלכתחילה? בואו נראה מי זוכר טוב את השקפים הקודמים. צילום במקום ציבורי. צילום במקום ציבורי, יש הגנה. יש הגנה על הפסל, נגיד, שעומד במקום ציבורי, אבל תהיה לך הגנה טובה מפני תביעה. זה שונה. על איזה יצירות, אבל אמרנו שאין בכלל זכות יוצרים מלכתחילה. אחרי 70 שנה אין כבר זכויות יוצרים. על חוקים, אתם זוכרים את סעיף 5 ו-6? סעיף 5 ו-6 אומר על חוקים, על פסיקות, אין הגנה. זה נמצא ישר בנחלה של הכלל, public domain. זה נקרא לכן כתוב כאן PD. בין זה לבין זה, יש את רישיונות Creative Commons שאומרות חלק מהזכויות שמורות. סליחה, שאומרים חלק מהזכויות שמורות, ובואו נראה מה הם אומרים באמת. מה שאני אוהבת ברישיונות האלה,
אני מאמינה בהם, זה שהם כמו תמרורים. אם אני עכשיו טסה למקום אחר ונוסעת שם בכביש, אני רואה תמרור. התמרור, עצור, אולי ייראה קצת שונה, אבל אני יודע מה הוא אומר. אותו דבר ברישיונות השימוש. יש אמנם טקסט משפטי, אבל יש גם תמרורים. והתמרורים הם כדלקמן. אם אני רואה תמרור של איש בעיגול, אני יודעת שאני צריכה לתת קרדיט. אם אני נותנת קרדיט, אני תהיה על התנאיה של החוזה. איש קטן, קרדיט, או באנגלית זה נקרא ביי. הסימן הזה של המחזור בא ואומר, אם אתם עושים שימוש ביצירה שלי, והיצירה שלי כוללת את הסימן הזה ברישיון שלה, אתם יכולים לעשות שימוש ביצירה שלי, ובתנאי שגם היצירה שלכם תהיה תחת אותו רישיון שימוש. כלומר, זה מין סעיף ויראלי, שברגע שאני לוקחת את היצירה שלי, אתם לוקחים, סליחה, את היצירה שלי, בונים על היצירה שלי יצירה חדשה, אבל מסתמכים על היצירה שלי, גם היצירה החדשה שלכם תודבק באותו רישיון שימוש שאני החלטתי להצמיד ליצירה שלי. מובן? או שלחזור עוד פעם על כל ה... אם אני עכשיו כותבת משהו, ומישהו לוקח ומשנה קצת את המילים ומוסיף עליהם את המילים שלו, גם היצירה החדשה שהוא יצר תהיה תחת אותו רישיון שימוש של היצירה המקורית שלי. סעיף ויראלי, מה שנקרא, נגעת שילמת. אתה עושה שימוש ביצירה שלי, גם היצירה שלך תהיה בשיתופיות. זה סעיף שנועד להכניס כמה שיותר יצירות לשיתופיות. או במילים אחרות, באנגלית, share alike. הסימן הזה ללא שימוש מסחרי אומר שאסור לעשות ביצירה שיש בה את הסימן הזה על הרישיון שלה שימוש מסחרי. מה זה שימוש מסחרי? שאלה מצוינת. בין כסף. שאלה מצוינת או ליתר דיוק שאלה מעניינת. מעניין גם אותי לדעת מה זה שימוש מסחרי, כי אין תשובה חד משמעית. אם אתם מקבלים כסף, אין ספק שזה שימוש מסחרי. אבל יש היום כבר פסיקות בעולם שאומרות שגם אם אתם ארגון ללא כוונות רווח, לפעמים אתם עלולים להימצא כמי שעושים שימוש מסחרי. לכן אני קצת נזהרת מלעשות שימוש בחומרים שיש בהם את הסימן הזה, שמה הפעילות שאנחנו עושים תחשב כמסחרי, אבל עוד פעם, יכול להיות שפעילות מסוימת כמעט בטוח לא תהיה מסחרית ואז אפשר יהיה לעשות שימוש בזה. דרך אגב, זה לאו דווקא יהיה עם דולר, זה יכול להיות גם עם אירו, זה יכול להיות גם עם לירה סטרלינג וקו עליה. שקל עדיין לא הכנסנו, כנראה המטבע שלנו לא מספיק חזק. נעבור לסימן האחרון. שווה. שווה אומר לי, תעשי מה שאת רוצה ביצירה. תעתיקי, תפרסמי, תשלחי את זה לכל מי שאת רוצה, אבל אל תשני פסיק אחד ביצירה. או במילים אחרות, as is, תעשי שימוש ביצירה כפי שהיא. לא לשנות ולו פסיק אחד. למה זה חשוב לפעמים? למה זה חשוב? אנחנו הרי הרבה פעמים רוצים שיקחו את החומרים שלנו ויבנו על סמך זה ידע או מידע נוסף. למה חשוב לפעמים הסימן הזה? אפשר לעוות מידע. אפשר לעוות את הדברים, ולמה זה חשוב? כי אם אני למשל כותבת חוות דעת משפטית, ואני כותבת אסור לעבור את הרמזור באור אדום, ואני לא שמה את הסימן הזה, את הסימן הזה שאסור לשנות. מישהו אחר ייקח את הסימן, את מה שכתבתי, ישנה מילה אחת, ויגיד דלית אמרה שמותר לעבור באור אדום. אז לפעמים זה חשוב הסימן הזה. לפעמים לא, אבל לפעמים זה כן חשוב. על חוות דעת שלי למשל אני כן מוסיפה את הסימן הזה, כי לי חשוב שלא ישנו את הדברים שכתבתי. הרישיונות היום למעשה מורכבים מצירופים שונים של אותם תמרורים. הארגון העולמי מציע היום שישה רישיונות שימוש, שאני אשמח אם תעזרו לי קצת להבין מה כתוב בהם. אם אני רואה את הרישיון הזה, שזה נקרא רישיון CC BY, מה אני צריכה לעשות? אם אני רואה רק סימן של איש, מה זה אומר האיש הקטן הזה? לתת קרדיט, תעשי מה שאת רוצה ומה שאנחנו נותנים לך פה, כל עוד את נותנת לנו קרדיט. הסימון הזה, אדם וסימן מחזור, אומר, תני קרדיט ו... אם את עושה שימוש ביצירה שלי, אז את צריכה להדביק את היצירה החדשה שלך באותו רישיון שימוש. או ברישיון שימוש דומה. לא ניכנס אבל לזה, כי
גם אם תשאלו מה זה רישיון שימוש דומה את הארגון העולמי, הם לא כל כך ידעו להגיד יותר מה זה אומר כיום. אז אותו שימוש, באותו רישיון שימוש, נעשה את החיים קצת יותר קלים. הסימן הזה, שתיתם מספיק קפה על הבוקר? הסימן הזה אומר, איש קטן זה? קרדיט. תנו לי קרדיט והסימן שווה? אסור לשנות את היצירות. נעבור מהר על השלושה האחרים, בואו נקרא למשל רק את הרישיון הזה. כאן כתוב ביי. תנו קרדיט, מה זה הסימן הזה? אסור לעשות שימוש מסחרי, כלומר אתם יכולים לעשות שימוש פרטי, שימוש שהוא לא לכוונות רווח, שימוש שהוא לא מסחרי. לכוונות רווח אני עוד פעם טוב, עם הסייג הקטן שהפסוקות החליטו אחרת. ושיתופיות. רישיון ויראלי. יש שאלה בקצה? שתי שאלות. שתי שאלות, אוקיי. אחת, איך זה עובד מבחינה בינלאומית? כאילו, בין מדינות שונות, האם יש מימושים שונים של אותו סופי, או אני יודע מה? השני, יש את הרישיונות תוכנה, שנגיד, New Public License, DSD, איך זה מסתדר עם... אוקיי, אז שאלו אותי כאן שתי שאלות. קודם כל, איך ה-Creative Commons מסתדר עם כל מדינות העולם? כי בכל מדינה יש חוק אחר. והתשובה היא, חשבו על זה עכשיו ב-Creative Commons, בהתחלה באמת כל מדינה היו להם ניואנסים שונים של רישיונות. לאחר מכן, אחרי שלוש גרסאות שעברנו, החליטו שאנחנו מאמצים את הגישה של ה-Open Source, שאומר רישיון אחד לכל העולם. אז היום יש גרסה 4, וכשאני אגיע לעצות הפרקטיות אני מציעה לאמץ את גרסה 4, כי זה פשוט נוסח אחיד בכל העולם, זה אותו רישיון שימוש לכל העולם. יש ניואנסים של משפטים פה ושם, אבל עדיין רישיון השימוש תקף בכל מדינות העולם שזה מגיע. אתה צודק בכך שזכות יוצרים זה זכות מקומית. זה זכות מקומית, אבל יש לנו אמנות בינלאומיות שבחלק מהמקומות לפחות, או ברוב המקומות לפחות, מכירים בזכויות היוצרים גם של ישראל. אז זה לגבי השאלה הראשונה. לגבי השאלה השנייה, איך זה מסתדר עם תוכנות האופן סורס, עם הרישיונות של אופן סורס? אופן סורס, למי שלא יודע, זה תוכנות קוד פתוח או קוד חופשי, תלוי את מי שואלים, כי אם תגידו ליד ריצ'רד סטולמן שזה קוד פתוח, הוא לא ידבר איתכם יותר. אז הקוד החופשי, יש את כל רישיונות השימוש הזה, ה-GPL, ה-BSD, יש למעלה מ-1,000 לדעתי סוגי רישיונות של תוכנה פתוחה או חופשית, והיום יש המון דיונים איך הרישיון הזה למעשה מסתדר עם רישיונות של תוכן פתוח, כנראה שיש סימביוזה וכן אפשר יהיה ליישב את הסוגיה. בכל מקרה, יש לכם שאלה על הרישיונות עצמם, אתם יכולים להפנות אליי דרך הכתובת שאני אתן לכם בסוף המצגת, ואני מקווה שהמצגת תופץ גם בקרב המשתתפים פה. ואם לא תהיה לי תשובה מספיק טובה, אני תמיד אוכל לפנות לארגון העולמי ולענות ספציפית על רישיון שימוש, כי עוד פעם, יש אלפי סוגי רישיונות שימוש, לא כולם תואמים לרישיונות Creative Commons, חלקם כן. אז זה לגבי השאלה. יש היום עוד שני, סליחה, רישיון שימוש נוסף וסימן. למה אני אומרת רישיון וסימן? כי רישיון זה CC0. CC0 אומר, כל הזכויות שלי, אבל אני מוותר על כולן, לרבות על הקרדיט. סימן קטן, הערת הזרה, יש מדינות שאסור לוותר על הקרדיט. למשל ישראל, ספק אם אפשר לוותר על הקרדיט. צרפת, אי אפשר לוותר על הקרדיט, ולכן אני מציעה שברגע שאתם נתקלים ברישיון כזה, אתם יכולים לעשות שימוש כלשהו. אף אחד כנראה לא יתבע אתכם גם אם לא תיתנו קרדיט. זה יותר ביטחון, תנו קרדיט. לא יהרוג אף אחד אם ניתן קרדיט לאנשים אחרים. הסימון הזה זה לא רישיון, זה סימן. הסימן הזה אומר, Public Domain, היצירה שייכת לנחלת הכלל. למה חשוב הסימן הזה? כי אמרנו, אם באינטרנט לא כתוב לנו שום דבר אחר, אנחנו צריכים להניח שיש זכויות יוצרים. אז הסימון הזה חשוב, למשל, הכניסו את זה ל-Europeana. Europeana זה... למעשה יוזמה אירופאית של ספריות להעלות כל מיני תכנים שאין עליהם יותר זכות יוצרים, ועל ידי הסימון הזה אנחנו לא יכולים לדעת שאין זכויות יוצרים ולעשות בזה שימוש. אז בואו נדבר רגע על היתרונות, למה לעשות שימוש ב-Creative Commons. לא צריך להיות עורכי דין. כשיוצרים את המצגת חושבים שכדאי לעשות את זה ככה בבולטים, אבל... אז אין צורך להיות עורכי דין. אין צורך להיות עורכי דין בשני דברים.
דבר אחד, אני לא צריכה עכשיו להיות עורך הדין כדי לנסח את תנאי השימוש שאני הולכת לכתוב. התנאים כבר מוסכו. יש מסמך משפטי, מי שרוצה לקרוא את המסמך המשפטי, יכול לקרוא את המסמך המשפטי. ולא צריך להיות עורכי דין אם עושים שימוש בתכנים כאלה, כי אנחנו מבינים לפי התמרורים מה אנחנו, רוצים להגיד למעשה. תראו לכם, עכשיו הייתם צריכים לקרוא את החוזה המשפטי. לפעמים הניסוחים שם הם קצת לא מובנים בלשון המעטה. גם לעורכי דין לפעמים הם לא מובנים עד הסוף. יש לנו כאן את הגרסה, אנחנו יכולים לראות את התמרור, אנחנו יכולים להבין מה עושים עם זה. התמרורים, וזה הכי חשוב. אם אני עכשיו רוצה שמישהו בסין, גם אם הוא לא קורא עברית, אני רוצה שהוא ידע מה הרישיון שמוצמד לדברים שלי באתר, הוא ידע, כי זה תמרורים. הוא לא צריך להבין את תוכן הדברים כדי להבין מה אני מרשה לו לעשות ומה אני לא מרשה לו לעשות. הנוסח היום הוא אחיד בכל העולם, ולכן אני אומרת גם לאמץ את גרסה 4, לדעתי זה יהיה הכי טוב, כי בגרסה 3 יש ניואנסים קטנים לכל מיני מדינות בעולם, או בגרסה 2.5, תלוי איזה גרסה מסתכלים. אין צורך לבקש אישור מהיוצר. אתם רואים תוכן שכתוב עליו רישיון של Creative Commons, לא צריך לבקש מהיוצר רשות לעשות בזה שימוש, אפשר להפיץ את התוכן הזה כל עוד נותנים את הקרדיט, או נותנים או עומדים בכל התנאים שאותו יוצר כתב. יותר אנשים יוכלו לעשות שימוש ביצירה שלנו, בלי חשש שמה אנחנו הולכים לתבוע אותם. היום הרבה אנשים מפחדים לעשות שימוש בתכנים כאלה, או אם הם עושים שימוש בדברים שאין עליהם רישיון שימוש באינטרנט, הם עלולים לחטוף מכתב. כמה מכם יצא לכם לקבל מכתב מעורכי דין על התוכן שאתם כותבים באתר הוא תוכן שיש עליו זכויות יוצרים? דעו לכם שאם אתם לא תגיעו איתנו להסכם, אנחנו שוקלים תביעה לבית המשפט, כאשר הפיצוי על כל הפרה יכול להגיע ל-100,000 ש"ח. על כל הפרה. כמה מכם קיבלתם מכתב כזה כבר? אתם לא צריכים להצביע. יש אבל אנשים שמקבלים את זה, נכנסים קצת ללחץ, מתקשרים אליי עם חברים שלי. בדרך כלל אפשר לפתור את הבעיות. אבל יש היום גם חברות גדולות שנקראות טרולים, טרולים של זכויות יוצרים, שפשוט מחכים שתפרו משהו. הם רוכשים את זכויות היוצרים מאנשים אחרים. באינטרנט הם כל היום מחפשים מי עושה שימוש בתכנים האלה, על מנת שאפשר יהיה לתבוע אותו. אז כאן אפשר לעשות שימוש בדברים שלנו בלי חשש שיתבעו אותנו, וככה היצירה שלנו תגיע ליותר מקומות. למה זה דווקא מתאים לארגונים מלכרים? ולמה זה דווקא מתאים לבלוגרים? מה שכתבתי כאן נכון גם לבלוגרים ולאקטיביסטים באופן כללי. בדרך כלל, לאקטיביסטים או לבלוגרים אין יועץ משפטי צמוד. אין יועץ משפטי אין-האוס, מה שנקרא. ולכן, כדאי לעשות שימוש ברישיונות שכבר עברו בחינה משפטית בחלק ממדינות העולם, גם בישראל. הרישיונות של Creative Commons כבר הגיעו בזכות כמה תביעות מעניינות לדיונים משפטיים. אז יש לזה תוקף משפטי לאותן רישיונות, יש ספק פה, ספק שם, אבל יש תוקף משפטי לרישיונות האלה. היתרון הנוסף זה שלארגונים חברתיים אין בעיה לשמור את המידע אצלהם. אם אנחנו חברות מסחריות, מידע זה כוח אומרים. אז אם בחברות מסחריות אנחנו שומרים את הידע אצלנו, את המידע אצלנו, כי אנחנו רוצים להרוויח כסף על המידע עצמו, דווקא בארגונים חברתיים הרצון הוא להפיץ את המידע כמה שיותר. אני טועה? אני מקווה שאני לא טועה. הרצון הוא להפיץ כמה שיותר את המידע הזה, ולכן הרישיונות האלה עולים בקנה אחד עם המטרה הזו של הפצת התכנים. חברות מסחריות מפחדות לעשות שימוש ברישיונות פתוחים, והסיבה הפשוטה שאם הם ישחררו את כל המידע שלהם, לא יהיה להם את האפשרות לגבות על זה כסף. אבל בדרך כלל ארגונים חברתיים או אקטיביסטים רוצים שהדברים שלהם יופצו כמה שיותר, ולכן זה עולה בקנה אחד. הארגון גם שמבקש לקדם יוזמות חברתיות לקהל רחב ככל הניתן, יכול להגיע ככה גם לקהלים שהם לאו דווקא מדינת ישראל, אם הדברים שלכם נכתבים באנגלית, והרישיון השימוש הוא תחת Creative Commons, ואתם לא כותבים שם כל הזכויות שמורות או חלק מהזכויות שמורות בעברית, זה יהיה מובן גם לאנשים בחו"ל, ולכן המידע שאתם תעלו יוכל גם להיות מופץ בעולם, לאו דווקא רק בישראל. שיתופי פעולה, שאלת אותי על קוד פתוח.
רישיונות פתוחים מעודדים שיתופי פעולה. ברגע שאנחנו משתפים את המידע שיש בידינו, המידע הזה יכול להיות שימושי לאלף ואחד מקומות אחרים. ברגע שמישהו נתקל במידע ששימושי לו, הוא יכול לפנות לארגון ולהגיד, בוא נעשה שיתוף פעולה. אם אתה לא רוצה לשמור את המידע אצלך ואני לא רוצה לשמור את המידע אצלי, בוא נשתף פעולה. אז זה יוזמה לשיתוף פעולה יותר טוב. וכדי שלא תגידו שאני סתם מדברת על זה ששיתופיות זה טוב, דוקטור דפנה רבן כתבה על זה מחקר שאומר למה עדיף לנו לעשות שיתוף למעשה של מידע עם אחרים, כי זה דרך קלה ואפקטיבית ליצור קהילה שיתופית. ככל שאנחנו משתפים מידע, אנשים ירצו לשמוע את המידע שיש לנו ואולי לשתף אותנו עם מידע שלהם. הקירוב בין מומחים מקצועיים שאין ביניהם קשר. אם אני היום יושבת בחיפה וכותבת לעצמי כל מיני דברים בזכויות יוצרים, יכול להיות שהמומחה הגדול ביותר לזכויות יוצרים נמצא באילת, וכך אני אוכל להגיע אליו. לחילופין, יכול להיות שמישהו שיקרא משהו שאני כותבת בתחום אחר בכלל יבוא ויגיד זה רלוונטי אליי. אז בואי נעשה שיתוף פעולה, אולי פיזיקאי שכותב על דברים מעניינים אחרים ואני אוכל לעשות איתו שיתוף פעולה מעניין. צבירת מידע רב, ככל שיש יותר אנשים, יותר עיניים מוכנות, יותר מידע ייצבר למעשה. התוצר השלם הוא בעל ערך גדול יותר מחלקה, וזה ויקיפדיה יכולה להדגים לנו בצורה נחמדה מאוד. המידע מתעדכן מהר יותר, ככל שיש עיניים רבות יותר מאנשי התוכנה של קוד הפתוח. אתם מכירים את המשפט המפורסם, איך נדע שהתוכנה טובה? יש מספיק עיניים שבוחנות אותה, ואז אנחנו נדע שהגרסה היא תהיה טובה יותר, כי כל טעות קטנה תתוקן על ידי מישהו. אין צורך להמציא את הגלגל מחדש, שזה הכי כיף. אתה לא חייב לכתוב עכשיו דברים שכתבו אחרים, אתה פשוט יכול לעשות שימוש בדברים של אחרים, ובמקום להתעכב ולבזבז את הזמן על הדברים האלה, לכתוב דברים חדשים משלך, לתרום לידע הכללי. זה מגדיל תחרות. איך זה מגדיל תחרות? אם מידע משוחרר, אם מידע משוחרר עכשיו לציבור הרחב, יותר אנשים יכולים לעשות פה שימוש, נכון? יותר אנשים יכולים עכשיו לחשוב על כל מיני דברים טובים לעשות שימוש באותו מידע. אני רוצה להשיג אולי אנשים אחרים שלא יגיעו לפתרון הזה לפניי, מגדיל את התחרות. אין עלויות גישה לחומרי עבר אם המידע משותף. זוכרים את המשפט שמייחסים תמיד לניוטון, אבל לדעתי הוא צריך להיות מיוחס למישהו אחר? אם אנחנו עומדים על כתפי ענקים, אנחנו נראה למרחק טוב יותר. זה הרבה לפני ניוטון היה. זה כתוב בוויקיפדיה. אז זה בדיוק אותו דבר. אם אנחנו יכולים לעשות שימוש בחומרי העבר, המידע העתידי שלנו יהיה יותר משוכלל. דוגמאות, ובזה אני רוצה קצת לזכור דוגמאות מארץ ומחול. אתר הכנסת הפתוחה, שזה אחד הפרויקטים של הסדנה לידע ציבורי. למה יש בו פירוט רב כל כך של דברים? אם אתם נכנסים לאתר, אתם מחפשים את הסקשן של זכויות יוצרים, וזה לקוח מאתר הזה, למה הם מפרטים כל כך הרבה דברים? בואו נראה. פרויקט כנסת פתוחה, פרויקט תוכנה חופשית, תוכלו למצוא כאן את קוד המקור. קודם כל יש להם תוכנה. יש להם תוכנה, תוכנה נמצאת תחת רישיון שימוש של רישיון חופשי. התוכן המוצג באתר, מידע גולמי על חוקים ופעילות פרלמנטרית, אינו מוגן בזכות יוצרים. למה זה לא מוגן בזכות יוצרים? כי זה סעיף 6, בדיוק, זה סעיף 6 לחוק שאומר אין לנו הגנה של זכות יוצרים. תמונות הח"כים המוצגות באתר לקוחות מאתר הכנסת והזכויות עליהן שמורות לבעליהן, זה אני הכי אוהבת. אין מה לעשות, זה באמת התנאי שכתוב באתר הכנסת, אז הם היו חייבים גם להעתיק לפה. תגובות והערות גולשים. יש תמונות חופשיות של רוב חברי הכנסת בוויקיפדיה. הם שמים את זה ישר שהם נבחרים, אנחנו רוצים לפנות אליהם בדרך כלל, אבל כן. וגם אז אני לא בטוחה שאין כאן איזה בעיה של זכויות יוצרים. לא, מכתיבים אותם על מכתב. לא, לא. מבחינתכם זה בסדר, מבחינת ויקיפדיה זה בסדר. אני לא יודעת שמי שנותן לכם את התמונה, אם הוא מודע לזה, אם הוא בעלים של זכות היוצרים בתמונה שלו או לא. כי זכות היוצרים היא של? לא, הצלחתי להפיל את כולכם. אם זה דיוקן, אז זה של המזמין. מי זה המזמין?
לפעמים זה לאו דווקא חבר הכנסת. תגובות והערות גולשים מפורסמות ברישיון של Creative Commons by share alike. מה זה אומר by share alike? ביי זה תן קרדיט, שייר לייק, שיתוף דומה. כלומר, כל מה שאתם יוצרים זה על סמך אותו רישיון שימוש. וכאן הערה ראשונה. הערה ראשונה, עדיף להוסיף את הצלמית, את התמרורים הקטנים, כדי שזה יהיה ברור יותר. אנשים פשוט לא יודעים מה זה ביי, מה זה שייר לייק. תוסיפו את הציורים, תוסיפו את התמרורים. התמרורים יהיו ברורים לכולם. כי מי שלא מבין אנגלית, לא יודע לקרוא את השפה, עדיף שיהיה כאן את הציורים עצמם. ועוד משהו, גם כדאי שיהיה קישורית, לדעתי יש, לתת קישורית לרישיון השימוש עצמו, כי אם מישהו אולי ירצה לקרוא את תנאי השימוש הארוכים ומפורטים, שתהיה לו אפשרות. נעבור הלאה, עברנו הלאה הרבה, נעבור הלאה לאתר כל זכות. אתר כל זכות, אתר שרוצה להפיץ את המידע, ולכן הוא גם מנגיש את התכנים תחת רישיון שימוש של by non-commercial share alike. אתר התנועה לזכויות דיגיטליות, אתר התנועה לזכויות דיגיטליות אומר כל חלק מהזכויות שמורות, מוסיף את הסימן C הקטן, שברור שיש זכויות יוצרים, אבל אומר כל התכנים שלי תחת by non-directive, זאת אומרת אסור לכם לשנות ולו פסיק אחד במה שאני אומר, אבל תפיצו, תגידו מה שאתם רוצים. כן. Non-commercial ו-share alike זה לא חוזר לעצמו? אם יש אופציה שבאמת צריך את שתיהם? אם את share alike אז זה לא בהכרח non-commercial? לאו דווקא. share alike זה לאו דווקא non-commercial. Non-commercial זה אומר אל תעשה שימוש מסחרי, share alike תעשה שימוש כלשהו. אבל CC הוא לא מסחרי, לא? CC הוא לא מסחרי, ואם ניכנס ל... לשיחה פילוסופית יותר, גם קוד פתוח, יש הטוענים שזה למעשה לא קוד חינם, זה לא free beer, אלא free speech. ולכן גם הרישיונות האלה יכולים לשמש עסקים מסחרים. מפאת קוצר הזמן, תנו לי לעבור מהר על עוד כמה דברים קטנים. העליתי לכם פה בעיקר כל מיני נתונים על כל מיני ארגונים בעולם שעושים שימוש גם ב-Creative Commons, למשל התנועה המקבילה של חירויות האזרחיות בעולם הדיגיטלי, כמו התנועה לזכויות דיגיטליות אצלנו בארץ, גם הם פועלים תחת by share alike, סליחה, by, ועוד משהו, להם האמריקאים יש את החוק Digital Millennium Copyright Act, שאומר שאם יש לנו עכשיו תנאים של הודעה והסתרה, אם מישהו מעלה נגיד תוכן, שאומרים שמפר זכויות יוצרים, והם מורידים את התוכן הזה אחרי שהם מקבלים את ההודעה על כך, הם לא יתבעו. בארץ אין לנו את החוק הזה עדיין, אבל יש את המנגנונים האלה של הודעה והסרה. כלומר, אם אתם משמשים כפלטפורמה גם באתר שלכם ומעלים תכנים, אנשים אחרים מעלים תכנים אליכם, תנו את האופציה גם שיפנו אליכם בדבר הפרה של זכויות יוצרים, ואז אם תסירו את זה, כנראה שלא יתבעו אתכם גם בארץ, אבל לא, פעם אין לנו חוק הזה, ולכן אני אומרת כנראה. עוד ארגון של ברית בינלאומית של ספריות אקדמיות, גם הם עושים שימוש ב-CC BY. אם אתם רוצים מידע על ארגונים נוספים, יש בעמוד הזה מידע על ארגונים נוספים שעושים שימוש ב-Creative Commons. מה שחשוב לי שתדעו, זה את, טוב, את זה אני לא יכולה לדלג, גם ויקיפדיה, המיזם של ויקימדיה תחת רישיון של CC, וגם כל הוויקי שיתוף ודברים אחרים תחת רישיונות CC, וחלקם אפילו פאבליק דומיין. חלק מהתמונות שנמצאות ב-CC שיתוף הם בפאבליק דומיין. יש גם אתרים של זמרים שחלק מהתכנים שם מופיעים תחת רישיונות של Creative Commons, דן טורן למשל, נמרוד לב אל הדברים, אורי דן גם סופר שכותב תחת רישיון של CC, והצוות הפט, שזה צוות ממש נחמד, תשמעו את המוזיקה, גם הם משחררים תכנים תחת Creative Commons. עצות פרקטיות, וזה מה שחשוב לי, ועם זה נסיים. תבחרו רישיון שמתאים לארגון שלכם. תחשבו טוב טוב מה אתם רוצים שיתנו, או מה אתם רוצים שישאר אצלכם, ומה אתם מוכנים שאחרים יעשו בזה שימוש. אחרי שאתם מבינים את תנאי הרישיון שאתם רוצים לעשות בהם שימוש, תבחרו את הרישיון הזה. הסימון של הרישיון הנבחר באתר, אני מציעה שתהיה בדרך ברורה, וכאן הערה קטנה, כמו שאמרתי קודם. חלק מהאתרים, למשל האתר של הסדנה לידע ציבורי, התכנים הם אמורים להיות חופשיים, אבל תנאי השימוש למצוא אותם באתר,
או שהם לא קיימים, או שזה בלתי אפשרי להגיע לתנאי השימוש, ולכן אנשים עלולים לפחד מלעשות שימוש בדברים שכתובים שם, כי אמרנו, כל עוד לא כתוב שמותר, אז מה? אסור. אז צריך לסמן את הרישיון שנבחר בדרך טובה, לתת קישורית לטקסט עצמו, ולהוסיף את הצלמיות, את אותם התמרורים, כי אמרנו, יכול להיות שחלק מהאנשים לא מבינים מה זה buy, או מה זה share alike. תוסיפו את התמונות, התמונות מובנות יותר לאנשים, אני ראיתי את השאלה, אני עוד רגע, ואני מציעה לעשות שימוש בגרסה 4, כי זו גרסה החדשה ביותר, והיא יחידה בכל העולם, לכן קצת פחות בעיות של פרשנויות, יש לי עוד זמן לשאלה. קצרה. פייסבוק הוא בעייתי, פייסבוק הוא בעייתי במובן הזה שאני אף פעם לא קראתי בעצמי את תנאי השימוש באתר, אבל תנאי השימוש באתר, באתר פייסבוק עצמו, הרבה פעמים מגבילים אותנו אחרי שהעלינו את התמונות כבר. כלומר, אם את רוצה עכשיו לכתוב תכנים חופשיים בפייסבוק, את יכולה להוסיף את אותו רישיון שימוש, אני אבל לא יכולה להגיד לך בוודאות איך זה עולה בקנה אחד עם רישיון השימוש של פייסבוק. יכול להיות שהם הוסיפו כל מיני תניות שקצת משנות את המשחק. השאלה הייתה בי תחת המטריה של פייסבוק, משתמשת ברישיון שנותנים למעלה, אבל שאני רוצה, בדקתי לפייסבוק. מה שאמרתי, את יכולה להעלות את התכנים שלך תחת רישיונות של Creative Commons. אפשר להעלות. אני אף פעם לא בדקתי אם אין כאן התנגשות בין הרצון שלך להעלות דברים תחת רישיון חופשי לבין תנאי השימוש של פייסבוק, כי פייסבוק מחתימים אותנו שברגע שאנחנו עושים שימוש באתר שלהם, מה זה מחתימים? ברגע שאנחנו נרשמים לאתר ובהתנהגות למעשה עושים, אנחנו בהתנהגות מקבלים את רישיון השימוש באתר, הרישיון הזה מתעדכן מעת לעת, יש שם תניות גם לגבי זכות היוצרים, למי שייך את זכות היוצרים בדברים שנכתבים בתוך פייסבוק. יש כמה סטודנטים שלי שבחנו את זה ואמרו שתמונות שמעלים למשל, יש איזה בעלות משותפת כזו עם פייסבוק, ולכן אני אומרת, אפשר להעלות את התכנים תחת Creative Commons, בסייג אחד שיכול להיות שיש איזה משהו שצריך לקרוא שם בסעיפים של פייסבוק שיגביל אותנו. אז אם אתם עושים שימוש בפייסבוק, תקדמו את הרעיונות שלכם תחת Creative Commons, זה בסדר, אבל יכול להיות שיש קצת התנגשות עם הרישיונות שימוש שם. איך עושים את זה? נכנסים לאתר, איך מצמידים את רישיון השימוש של Creative Commons ליצירה שלכם? נכנסים לאתר, בוחרים, על פי השאלות האלה, בוחרים את רישיון השימוש שמתאים לכם, ולבסוף אתם מקבלים כאן איזה טקסט שאתם יכולים ישר להטמיע באתר שלכם, וזה ישר יוטמע גם עם הצלמית ועם הכישורית וכל שאר הדברים. ואם אתם רוצים לשאול שאלות, למשל השאלה של פייסבוק, אני יכולה לברר אותה. אני לא יודעת לענות לכם חד משמעית עכשיו, אני לא רוצה להגיד דברים גם לא נכונים, ולכן אם יש שאלה שזה לא ייעוץ משפטי פרטני על מה קורה אם אני אעשה כך וכך, אתם יכולים לשלוח לנו או דרך האתר או דרך האימיילים שלנו, אני אשמח לענות על כל שאלה, אני מתנצלת שאני חייבת לעזוב עכשיו, אבל באמת אם יש שאלות אני אשמח לענות באימייל. תודה רבה.